שבוע טוב לכולם. הזוהר אומר, יש כעס ויש כעס. יש כעס שהוא כעס מבורך ויש כעס שהוא כעס ארור. באופן כללי, הזוהר אומר שהכעס זה כוח שמסלק את הנשמה. כל הכועס, נשמתו מסלקת ממנו. זה המידה הרעה ביותר. כעס וגאווה, זכר ונקבה, שורש וענף. כשהכעס הוא תוצאה של גאווה, כשאדם נופל בכעס, אז הזוהר מציע לא להסתכל עליו. כשרואים בן אדם שהוא בכעס, הכעס שלו, כשאתה מסתכל עליו בעיניים, הוא יכול להזיק לך. מתנו, עכשיו, הכעס, המקור שלו זה במידות רעות, כשבן אדם הוא מאוד אגואיסטי, שאדם הוא מרגיש שהוא מעל כולם, לא קיבל מה שמגיע לו, שלא עושים לו מה שהוא רוצה, פגעו בו, השפילו אותו, לקחו לו, לא החזירו לו. יש כאלה שטיפה אתה רק פוגע בהם, כבר הם בכעס. יש אחד שהוא כועס מהר ומהר נרגע, יש אחד שלא כועס מהר, אבל מאוד קשה להרגיע אותו. יש כמה סוגים של כעסנים. אבל רוב הכעס בא ממקום אגואיסטי. אם אדם נופל במידה הזאת, קשה לו לבנות בניינים רוחניים. אפילו אם הוא גדול מאוד בתורה, הכעס מרחיב את כל הבניין. הכעס גם מעורר דינים, מאוד מאוד מעורר דינים מאוד קשים על האדם. כי כשהנשמה מסתלקת, שם במקומה נכנסים כוחות אחרים שהם לא טובים. בגלל זה אמרו, כשאדם כועס, כאילו הוא עובד עבודה זרה. הוא נהפך, כאילו נכנס בו עכשיו אל זר. משהו חלילה, נכנסו בו כוחות זרים, טמאים, והם מטמאים אותו מכף רגל ועד ראש. וזה חבל, כי יש אנשים שכל כך משקיעים בכל מיני תחומים, ברוחניות, אם זה לשמור שבת, לקחו על עצמם פתאום יום טוב, לקחו על עצמם עבודה כזאת או אחרת, ופתאום בכעס אחד, שהם לא השתלטו על עצמם, הם יכולים לאבד את הכל. עכשיו, מה זה הכעס, הרוגז הטוב שהזוהר מדבר עליו? כתוב, לעולם ירגיז אדם את יצר הטוב על יצר הרע. זאת אומרת, שהוא ישליט את הטוב על הרע. עכשיו, זה הוא יכול לעשות עם עבודה מקוונת ומודעת. זאת אומרת, כמו שהרמח"ל אומר לנו כל יום, לקחת, הוא הציע שעה, אבל נגיד ניקח כמה דקות כל יום, נחשוב, נעביר ביקורת, נראה איך אנחנו מתנהגים, מה מעשים טובים, לא טובים. ואז לראות למה עשיתי פה לשון הרע, למה פה הסתכלתי על ההוא ככה הפוך, למה אני כזה היפוקריטי, אני צוחק עם ההוא ושמח כשאני מדבר איתו, ובעצם בלב אני חושב על הדברים אחרים לגמרי. פשוט להעביר ביקורת על עצמך, ולדעת שמתי שבן אדם מרגיז את היצר הטוב על היצר הרע, הוא מבין שכולם, כולם, כולם בעולם סביבו, כולם הם שליחים של השם. ואם מישהו פגע בך, זה ניסיון מהשם. זה נקרא רוגז טוב. זאת אומרת שהבן אדם עושה דין לעצמו. והוא לוקח את כל הכוחות הטובים שלו, והוא משליט אותם על הכוח הרע שנמצא בו. זוהר אומר שזו הדרך היחידה שבה בן אדם יכול להתחיל לעשות שינויים בחיים. ספרים הקדושים אומרים, מתי שיש דין למטה, אין דין למעלה. כי צריך לדעת שיש מערכת של פעולה ותגובה בעולם. מידה כנגד מידה. זאת אומרת, עשית טוב, יחזור אליך טוב. עשית רע, יחזור אליך רע. עכשיו, הבעיה שזה יחזור אליך, אבל לא באותו מקום, באותו זמן, עם אותם אנשים. זה יחזור מתישהו. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי, אבל מה שלקחת בלי רשות, מה שעשית לא טוב, זה יחזור לקחת ממך את זה. זאת אומרת, זה נקרא דין מלמעלה. כשעושים לבן אדם דין מלמעלה, בכלל לא מדברים איתו. שופטים אותו מלמעלה, אין לו שום שליטה על כלום. הדרך היחידה להפסיק את הדינים מלמעלה, זה לעשות לעצמנו דין פה מלמטה. מה זאת אומרת? שבן אדם מתחיל לעשות תשובה. כל הדברים שהוא עושה לו בסדר. שעשה דין וחשבון עם עצמו, מה, כל כך אתה מושלם? כולם לא בסדר? האמא, האחות, הדודה, הבעל, השכנים, העובדים, כולם לא בסדר, רק אתה בסדר. אז אולי באמת כולם לא בסדר, אבל בוא נבדוק, ואולי לאט לאט אתה תגלה שאתה גם צריך להשתנות. צריך לדעת ש
אם אנחנו עושים לעצמנו את הדין הזה פה למטה, אנחנו מעוררים על עצמנו את הדין מלמעלה. וצריכים בעזרת השם שנצליח להשתלט עם היצר הטוב על היצר הרע. וכל זה אם נבדוק את עצמנו כל יום, כל יום לקחת זמן, אולי לפני שינה, לפני שעושים שמה, לנסות לראות איך התנהגתי מהבוקר, עם מי כעסתי ועל מי אני כועסת ואם אני יכולה לסלוח. ואיך אני יכולה לקחת על עצמי דברים לשנות, ואיך להגביר את הרחמנות על העולם, על אנשים. אתם יודעים, חודש טבת, זה חודש, זאת אומרת, זה אחד משלושה חודשים שהם קצת קשים ביהדות, כי הם חודשים שנקראים של השטן, של עשיו. כל אחד יש לו חלק, ותמוז, טבת, תמוז, ואב, זה חלקים שהם של דין. אז אם בן אדם נשאר בטבע שלו והוא לא עושה שום תיקוני ושום עבודה, אז הכוחות שמתגלים בחודש הזה זה כוחות של חורבן. אבל בכל דבר שיש לו, שהוא יכול לקחת אותנו לחושך, גם אפשר להוציא ממנו אור גדול. אבל צריך לדעת שאפשר בעזרת השם להפוך את הכל. השם שמואל אומר שבחודש הזה אפשר ממש לעשות מהפך גדול, להפוך את כוחות הדין לכוחות של רחמים. זאת אומרת שגם להכניס את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. אם נוסיף שני וווים לחודש טבת, נגיע לטובות. זאת אומרת שווו זה אחד משמות של הוויה של הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שאחד הדברים זה שמוצאים את הבן אדם מגלות לגאולה, זה כשהוא מכניס את השם בגלות שלו. שהוא פשוט מבין ש... הכל זה, מאחורי כל דבר צריך לראות שיש את הכוח שמפעיל אותו, זה הקדוש ברוך הוא. וככל שאתה מכניס את השם יותר לחיים שלך, הראייה שלך משתנה. ראייה, יראה. איך, אם יש לך יראת השם, הראייה שלך תהיה ממש מחוברת לקדוש ברוך הוא. ואפשר להפוך דברים ממש מחושך גמור לאור. בעזרת השם שיהיה לנו יום טוב לכולם, שבוע טוב ובשרות טובות.